צא ותצביע. פשוט ללכת להצביע. תבחר או שיבחרו בשבילך. השלך את הפתק, זהו יום הבוחר שלך. הולך להצביע? לא חשוב למי העיקר, צאו להצביע. זה המסר של קמפיין חדש שמצטלם בימים אלה, ניסיון להעלות את אחוזי ההצבעה שהולכים ופוחתים בבחירות בישראל. We will vote because we matter. המקור האמריקני, ארגון רוק דה ווט, שגייס במהלך השנים את כוכבי הנוער הגדולים בארצות הברית. We will. It's our vote. הם ניסו לקרוץ לקהל שנחשב לבעייתי ביותר, בני ה-18 עד ה-25. It's time to make history. It's time to rock the vote. שאנשים יושבים בבית ומתלוננים על למה זה ככה ולמה זה ככה ולמה זה ככה וחצי מהם בכלל הלכו להצביע, אז אי אפשר. אנחנו לא נכנסים לשאלה למי אתה מצביע. אנחנו כן נכנסים לשאלה האם אתה יושב בבית או אם אתה הולך להצביע. הוא הישראלי יזמו שלושה ממנהיגי המחאה החברתית. הם כעת מגייסים תרומות לקמפיין החדש, וגם גייסו עשרות אומנים בהתנדבות. יש ירידה מוחלטת באחוזי ההצבעה, בעצם מאז קום המדינה. אתה יודע כמה אנשים הצביעו באח הגדול, בגמר או בכוכב נולד? מדובר על 1.5 מיליון, 2 מיליון יש לפעמים. כשאתה לא מצביע למועמד שלך ואתה יושב בבית, אז אין לך כל כך אחרי זה זכות בכלל לבוא ולהתנדב. בחירות זה לא בפריים טיים, זה לכנסת. זה חשוב לא פחות מלסמס לאלירה שדה. הקמפיין לפי התכנון יכיל לא רק סרטונים, אלא גם הופעות ביום הבחירות. המדינה שאנחנו חיים בה, השעננות הזאת כאילו היא לא מגניבה. ריטה, נינט, שירי מימון, עומר אדם, כולם יופיעו בבמות כמו ביום העצמאות עם כוכבית. רק מי שיציג אישור הצבעה בכניסה יוכל להיכנס. מעין זריקת מוטיבציה למי שמתלבט. אני מאוד מקווה שזה ישפיע וזה יעזור. גם אם את רואה את זה לשנייה, כאילו זה כן חודר לתת מודע איכשהו, מתישהו. ניסיון לגרום לנו לבחור באמצעות הומור. לפני איזה בדיקה, אני יודע, פרוקטולוג, רופא שינה, משהו נורא, אוקיי? ואתה יושב, ומישהו מתחיל לחפור לך. באיזשהו שלב אתה אומר לו, כן, אבל מה הצבעת בבחירות האחרונות? זאת אומרת, לא. אני, זה עקרוני אצלי. אני לא מצביע. מה זאת אומרת אתה לא מצביע? אם אתה לא מצביע, אז תסתום את הפה, אין לך זכות בכלל לנהל איתי את השיחה הזאת. ופשוט לדמיין איך, כאילו, אני מפוצץ אותו מקור, בועט בו, ככה כמה שאפשר, ומגיעים עוד אחיות, ושופכות עליו בדיקות שתן מפרוקטולוגיה, מאורולוגיה, מאונקולוגיה. לא מצביע, סותם את הפה. אין לך זכות לדבר. אתה הולך להצביע? רק אז עכשיו אתה יכול לקום.